טוב, אז עכשיו אני מראה לכם בעצם איך אני עוצר עמוד חדש באתר שלי ועורך אותו באמצעות אלמנטור. אז אני עוצר עמוד חדש, אני מפרסם אותו, ומיד לאחר מכן אני לוחץ על עריכה באמצעות אלמנטור. בשלב הזה כבר יש לי את העדר והפוטר, כמו שאמרתי לכם לעשות. כאן במקרה הזה אני יצרתי גם תבנית פייג' סינגל, שאני אשמח להראות לכם בסרטון אחר. ברגע שיצרתי את העמוד, קיבלתי את העמוד עם הכותרת שלו, עם פירורי הלחם שהם חיוניים מאוד גם לחוויית המשתמש, לניווט המשתמש באתר שלנו, וגם למנועי החיפוש. בשלב הזה אני כבר יכול לערוך את האתר שלי באמצעות אלמנטור. אני יכול לגרור כותרת, אני יכול לגרור תמונה, אני יכול להוסיף טקסטים לאתר, כפתורים, סרטוני וידאו, לחלק את התוכן בצורה אחרת, איך שבא לי, אני יכול לגרור את זה לעמודות פנימיות, אני יכול לחלק את התוכן, הכל בתהליך של גרירה, דרג אנד דרופ, בצורה קלה ובצורה נוחה. ברגע שאני מסיים לערוך את העמוד, אחרי שכתבתי את התוכן, אני לוחץ על עדכון. ככה עושים את זה. אני מקווה שנהניתם מהמדריך, ושיהיה לכם המון בהצלחה.